ויגן אקטיב זה פרויקט פורץ דרך. אני לא חושב שהוא נעשה אי פעם בעולם. המהלך שלו הוא די פשוט. לרכז את כל המאמצים והמשאבים שלנו, לעשות דברים באמת באמת גדולים שמעולם לא נעשו. המאבק של הקהילה הטבעונית מעלה מאתמול הילוך עם שילוט חוצות שבדרך כלל נשמר לחברות ענק. Holy sh**, I'm actually in a cage. What the hell? Oh my god. אני כן שמחה באיזשהו מקום שהראו לי את זה, כי זה פשוט להפסיק את הבורות.